מוריי ורבותיי, אנחנו בפרשת וישב תשפ"א, והנושא שלנו זה כפיות טובה והכרת הטוב. מסופר במדרש, פרשת השבוע, אני מצטט את הלשון. מטרונה זה מלכה שגויה, שאלה את רבי יוסי שאלה. אפשר יוסף בן 17 שנה והיה עומד בחומו והיה עושה דבר כזה? יוסף הצדיק, איך הצליח להתגבר על העבירה והפיתוי של אשת פוטיפר? בסך הכל בן 17, והוא גם כן עומד בחומו, זה גיל כזה שיש רתיחת אדמים, אז איך הוא הצליח לברוח מהעבירה? ענה לרבי יוסי, הוציא לפניה מעשה ראובן, הוא כאילו פתח לפניה את התנ״ך, מעשה ראובן ובלעה, מעשה יהודה ותמר, אמר לה, מה אלו שהם גדולים, שהם היו גדולים בגיל, ולא היה סיבה לחסות עליהם, כלומר כי המעשה של ראובן זה לכאורה מעשה שהוא משהו לא בסדר במעשה שהוא עשה. מעשה יהודה ותמר זה מעשה שזה שהוא לא בסדר זה ברור, זה עם חיות אחרת, זה עם מהות אחרת. על הסיפור של יוסף אפשר למצוא כל מיני תצדיקי, בחור נמצא לבד, היה לו קשיים וזה, אפשר למצוא. פה אצל יהודה ותמר זה היה יותר משמעותי, הם היו גדולים, והם היו ברשות אביהם, זאת אומרת, הם לא היו בבדידות. יוסף הצדיק היה בבדידות, היה לבד. לא היה מי שיחזק אותו. והוא קטן. ואפשר למצוא לו זכות. על אחת כמה וכמה, שאם התנ״ך עליהם מספר את מה שהם עשו, אנחנו רואים שהם מספרים עליהם את החטא שהם עשו, הוא לא מסתיר חטאים התנ״ך. אז הוא מספר על יוסף שהוא התגבר, ובקלות התנ״ך היה יכול לפתור את יוסף, להגיד שהוא לא אשם והוא לא עשה את זה. סימן שמה שכתוב בתורה זה בדיוק מה שהיה. נמצא שרבי יוסי הוא עונה לאותה מטרונה, מה את חושבת, שמה שכתוב בתורה זה לא נכון? זה ברור הדבר שמה שכתוב בתורה זה נכון. מחויב המציאות שמה שכתוב בתורה זה נכון. הסיפור הזה היה, התנ״ך לא מכסה על דברים שאחרים עשו לא כהוגן. הוא לא מכסה, על יהודה הוא לא כיסה, על ראובן הוא לא כיסה, על יוסף הוא היה יכול לכסות בקלות והוא לא כיסה. אז זה ברור שזה היה. אבל אם אנחנו מדייקים, השאלה של אותה מטרונה הייתה שאלה אחרת. היא לא אמרה שהסיפור של התנ״ך בדווקא לא נכון. היא אמרה, איך זה היה יכול להיות? היא שאלה, איך יכול להיות שיוסף בן 17 שנה, עומד בחומו ומצליח לברוח מהעבירה. היא שואלת פשוט את האיך, איך זה קורה? אז מה עונה לרבי יוסי? שזה ברור שזה קרה. בסדר? אז אני יודע שזה קרה. אבל איך זה קרה? אין תשובה בדברים של רבי יוסי. והשאלה שלה היא שאלה קשה. משום שחז"ל מספרים שהיא פיתתה אותו ברמות מאוד גבוהות. בגדים, הגמרא במסכת יומא אומרת, בגדים שהיא לבשה בבוקר, לא לבשה בערב, החליפה כל הזמן בגדים. הוא היה כל הזמן מוריד את העיניים למטה. אז היא הייתה מאיימת עליו שאסור לו להוריד את העיניים למטה, והיא עשתה כזה ברזל כזה מיוחד, תקוע לו פה, שאם הוא מוריד הוא פוצע את עצמו. ויוסף כל פעם הוריד את העיניים למטה וכל פעם פצע את עצמו. זה מדרש? כן. וואו. מדרש רבה. מדרש תנחומא, מדרש רבה. כן. ובנות מצרים גם כן ניסו כל הזמן להתחיל איתו. הן היו זורקות לו כל מיני דברים שהסתכל עליהם. יוסף לא הסתכל עליהם ולא התייחס אליהם. הייתה רק פעם אחת. כתוב במדרש שיוסף עשה את עצמו שהוא בכלל לא מבין את השפה שלה. אז הוא היה עונה לה כל הזמן ברמיזה, היא הייתה מציעה לו הצעות, והוא עושה ככה בתנועת ידיים שכאילו לא רוצה. היה פעם אחת שהוא פתח את הפה והוא ענה לה, ואז כתוב, ותתפסהו בבגדו, שהתחיל דו שיח. אז קודם כל אנחנו לומדים מזה שכשיש קליפה ויש סטרא אחרא,
מישהו שזה, כמו שאומרים, רוצה להפיל בן אדם בחטא, אז אתה בכלל לא עונה לו. כי כשאתה מתחיל, כי המתנבל מנובל, מתנבל גם כן. אז יוסף ענה לה. עוד מעט אנחנו נראה למה יוסף בכלל ענה לה בפעם הזאת, אם כל הפעמים הוא רק שתק. אבל השאלה היא באמת שאלתית, איך בחור בן 17 שעומד בחומו מצליח לעמוד ולהתגבר על כל העניין הזה? זה דבר שהוא נורא קשה לתפוס את זה. לעניות דעתי, יוסף עונה על השאלה הזאת בפסוקים מפורשים, בתורה. ולכן מוכרח הדבר שהשאלה שלה הייתה זה שאולי כל הסיפור הזה הוא שקר. אבל התורה בצורה מפורשת, יוסף עונה. הוא מסביר, מה החזיק אותו? מה נתן לו, כמו שאומרים, את הכוח? מה הוא אומר לה? וימאן, הוא לא מסכים. ויאמר אל אשת אדוניו, אין אדוני לא ידע איתי מה בבית, וכל אשר יש לו נתן בידי, איננו גדול בבית הזה יותר ממני, ולא חסך ממני מאומה כי אם אותך, באשר את אשתו. ואיך אעשה הרעה הגדולה הזאת, וחטאתי לאלוקים. מה הוא אומר? הוא אומר, יש לי אדון, והאדון הזה, את אשתו, והוא האדון שלי, הוא נותן לי את כל הדברים שאני צריך. כל יש לו נתן בידי. איך אני יכול לעשות דבר כזה לבן אדם? איך אני יכול לקבל את כל הטוב שהוא נתן לי? הוא חסך ממני דבר אחד בגלל שזה אשתו, זה משהו אישי, זה משהו אינטימי, ואת זה אני אקח לו. זאת אומרת שיוסף פה נותן איזשהו מסר שהדבר היחיד ששמר עליו זה המחשבה, אני לא יכול להיות כפוי טובה לאדון שלי. אני מזכיר לך את הצדד, שהוא נתן לו את הכל חוץ של דבר אחד. כן. הוא אמר לו, בזה אל תיגע, הוא כן נגע. כן, ופה יוסף עשה חשבון שאני לא יכול לחשוב על זה, שהוא מזכיר לי ככה את עץ הדעת, ושזה היה דבר אחד שנאסר עליהם וכולו, אז באמת ידוע שיעקב אבינו בא לתקן את עץ הדעת. אז יעקב אבינו חינך את הילדים שלו כדי לתקן את עץ הדעת, הכרת הטוב. הקדוש ברוך הוא הכל נתן לך, עץ אחד אמר לך שלא, אז אתה צריך להיזהר, כפל כפליים. מאיפה אנחנו באמת יודעים? אז יש לנו תשובה על השאלה. מה יחזיק את יוסף? הכרת הטוב והבריחה מכפיות טובה, זה מה שיחזיק את יוסף. נשאלת השאלה, מאיפה אנחנו יודעים שזה באמת כל כך חשוב? מי אמר שהכרת הטוב והפך כפיות טובה זה דבר כל כך משמעותי? אז מובא במדרש רבי אליעזר, בסוף פרשה שביעית, מובא בזה הלשון. לא נטרד אדם הראשון מגן עדן, אלא על כפיות טובה. הקדוש ברוך הוא גירש את אדם הראשון מגן עדן בגלל שהוא היה כפוי טובה. אף על אבותינו במדבר לא כעס עליהם הקדוש ברוך הוא, אלא על כפיות טובה. וכשהיו אבותינו בארץ, לא היו רוב חטאותיהם, אלא כפיית הטובה. האדם הזה, הוא כופה טובתו של חברו, כפוי טובה, הוא כופה טובתו של חברו. אם הוא כופה טובתו של חברו, אומר המדרש, למחר הוא כופה טובתו של קונהו. זאת אומרת, הוא גם יכפור בטובה של הקדוש ברוך הוא מה שעשה לו. למדת שכפיית הטובה הוגשה לכפירה בעיקר. בהתחלה אתה בין האדם לחברו, כפיות טובה, אחר כך מי בין האדם לחברו, זה מגיע לבין האדם למקום. לפי זה, אנחנו יכולים להבין, אחרי שיוסף אומר, יש פה משהו נורא מצחיק, הוא אומר, אין אדוני נתן לא ידע איתי מאומה בבית, וכל יש לו נתן בידי, הכל הוא נתן בידי, אדוני. זה מה שיוסף אומר. אחרי שיוסף אומר, נתן בידי וכל הדברים האלה, אז הוא בא ואומר, אם אני אעשה את הרעה הזאת, אז וחטאתי למי? היה צריך להיות כתוב לפוטיפר. הוא לא אומר וחטאתי לפוטיפר, הוא אומר וחטאתי לאלוקים. פה רמז יוסף את מה שכתוב במדרש של רבי אליעזר. זה מתחיל עם בין האדם לחברו, אין אדוני נתן בידי, הכל הוא נתן בידי, אני לא יכול לזלזל בו. ואם אני אזלזל בו, מה יהיה הסוף שלי? וחטאתי לאלוקים. בסוף זה ייגמר עם זה שאני עם הקדוש ברוך הוא גם כן גומר את זה לא טוב. אז כמו שאמרתי קודם, וזה בזכותו של יניב, שהוא הזכיר את העניין הזה של חטא עץ הדעת לעומת החטא הזה, ויעקב אבינו בא לתקן את חטא עץ הדעת,
וכל החטא הזה של עץ הדעת זה כפיות טובה, כמו שאומר המדרש, אז יעקב מתקן את חטא עץ הדעת, הוא המחנך הטוב ביותר, יעקב אבינו מיתתו שלמה, הוא האבא שחינך הכי טוב את הילדים שלו, יעקב אבינו מחנך את הילדים שלו, תיזהרו ותשמרו מהפך מכפיות טובה. ואנחנו רואים את זה חזק מאוד, אז יוסף זה בסיפור שלנו, שהוא נזהר מאוד בכפיות טובה, אבל אחר כך אנחנו רואים את זה על כל הילדים של יעקב אבינו, שהם נזהרו מאוד בכפיות טובה. ולא רק שהם נזהרו, יוסף ידע שהדבר הזה, בדבר הזה של זהירות מכפיות טובם, זה יהיה מאוד מאוד משפיע עליהם, והם מאוד מאוד יזהרו מזה, ולכן הוא התקיל אותם, ממש התקיל אותם בידיים, בנושא הזה של כפיות טובה. ואיפה אנחנו רואים את זה? ממש נפלא. בפרשה, הפרשות הבאות שאנחנו מתקדמים, והם מחפשים את יוסף במצרים, וכל הסיפור הזה, ואחר כך פרשת... סוף פרשת מקץ, תחילת פרשת ויגש, מגלים את הגביע באמתחת בנימין. ואז יוסף שולח את האשר על ביתו, והוא שואל אותם, למה שילמתם רעה תחת טובה? מה זה המילים האלה? למה שילמתם רעה תחת טובה? זה למה אתם כפויי טובה. זה בעצם השאלה, למה אתם כפויי טובה? עשיתי לכם טובה, למה אתם מחזירים לי רעה? נתתי לכם לאכול, החזרתי לכם את שמעון, החזרתי לכם את בנימין, נתתי לכם דברים טובים, למה אתם מתייחסים אליי בצורה הזאת? עכשיו, הדבר הזה, השאלה הזאת, מאוד הציסה את האחים, הציסה אותם בצורה מאוד חזקה, זאת אומרת, היא גרמה להם לצאת מעצמם בצורה לא הגיונית. מה הייתה התגובה שלהם כשהוא שאל את השאלה הזאת? ואני אומר, יוסף שם לו את השאלה הזאת בפה, כי הוא ידע שזה יוציא אותם מהכלים. מה הם אומרים? הם אומרים לו כתשובה, אשר ימצא הגביע בידו, אשר ימצא הגביע בידו מעבדיך, הוא מת. מי שימצא הגביע אצלו, הם מצהירים שהוא ימות. וגם אנחנו נהיה עבדים לאדוני, הם יהיו עבדים. אז אחר כך, והיגש אליו יהודה, והוא נכנס למריבות, אני לא מבין, אתם בעצמכם התחייבתם, אם ימצא הגביע בידיים של מישהו, אז אתם מוכנים שהוא ימות, ואתם כולכם עבדים. עכשיו, בסך הכל, מה אני רוצה? אני לא רוצה להרוג אותו, ואני גם לא לוקח אתכם לעבדים, אלא אני לוקח רק אותו שהוא יהיה לי עבד. מה לא בסדר בזה? הם יודעים שאין סיכוי שבנימין עשה את זה. אז התשובה, כן, הוא בסדר, אבל הם הצעירו את זה מראש. אבל למה הצערתם? כי הם לא מאמינים שזה באמת אפשרי. הם כנראה לא מאמינים שיש סיכוי. הוא אומר שזה היה אסמכתה, אבל אני רוצה להגיד שזה היה בלבול. השאלה, למה שילמתם רעה תחת טובה? השאלה הזאת היא כל כך חיממה אותם. אנחנו, הבנים של יעקב אבינו, שהוא בא לתקן את חטא עץ הדעת, שעניינו זה לתקן את הכפיות טובה בעולם, אתה חושד בנו שאנחנו כפויי טובה? לא יכול להיות. ואז אני מגיע להסבר שלך. לא יכול להיות ובטוח שאנחנו לא עשינו את זה. בטוח. ולכן אנחנו יכולים להתחייב לך התחייבות מאוד מאוד חזקה, כי זה פשוט לא שייך לנו. הם לא נזהרו בלשונם. אם הם היו משפטנים, כמו שאומרים של היום, אז אתה נזהר, מה אתה עונה? אתה לא מדבר בלי העורך דין שלך, אתה מפחד. לא. למה הם באמת נזהרו? זאת אומרת, למה הם נפלו בזה? משום שהשאלה הייתה שאלה מתקילה, ויוסף דחף להם את השאלה הזאת בכוונה, כדי להוציא אותם מהכלים, הוא ידע שזה מה שיגרום להם מאוד מאוד להתרגש, כשאומרים להם, למה שילמתם רעה תחת טובה. זה קצת מזכיר את הטרפים של רחל, אבל כאילו... כן, בסגנון אחר, כן. עכשיו, מאיפה ידע יעקב? מאיפה לקח את זה יעקב? באמת, שזה כל כך חשוב, כל כך חשוב להיזהר. בנושא הזה של כפיות טובה, אנחנו מוצאים את זה בתורה. קודם כל הבאתי מהמדרש קודם, אבל אנחנו מוצאים את זה בתורה. דבר ראשון, אדם הראשון, האישה אשר נתת עימדי, היא נתנה לי ואוכל. האישה אשר נתת עימדי. אז יעקב אבינו יודע שמצד אחד הוא צוחק על האישה, מצד שני הכל רודפים אחרי האישה, ככה אומר המדרש. אז מה קורה פה? מה הדבר הזה? כפיות טובה. זה היה אחרי שהאדם הראשון כבר ניסה את כל הבעלי חיים, עד שהוא מצא את האישה, אז לכאורה, איך אומרים, תגיד תודה. כפיות טובה. אז זה דבר ראשון שיעקב אבינו ראה, שזה לא שייך. איפה אנחנו מוצאים את זה עוד בתורה? המרגלים, גם כן. היה להם פירוד מארץ ישראל. הם לא קיבלו את ארץ ישראל, לא נכנסו לארץ ישראל, בגלל מה? בגלל כפיות טובה. מה הייתה הכפיות טובה שלהם? מה שמספר רש"י, בשם המדרש,
שהם באו ואמרו ארץ אוכלת יושביה, ובאמת כל אלה שמתו, עשיתי את זה בשבילכם, אומר הקדוש ברוך הוא. כל מקום אנחנו עוברים ואנחנו רואים מתים, והקדוש ברוך הוא עושה את זה כדי שלא ישימו לב אליהם, והם כופרים בטובה, הם לא מתייחסים לזה. בתוך המצוות עצמם, אנחנו רואים את זה במצוות ביקורים חזק. הרי קיימו אהבות כל התורה כולה שלא ניתנה. מצוות ביקורים, מה הסיבה שהתורה מצווה אותנו שאנחנו נביא את הביקורים? כדי שלא תגיד, כדי שלא יגידו, כדי שזה לא ייראה, וענית ואמרת, אומר הפסוק. אתה צריך להגיד בקול, מה אתה אומר בקול? כדי שלא תגידו שאני כפוי טובה. אני לא כפוי טובה, אני מודה לקדוש ברוך הוא, שנתן לי פירות, שנתן לי את הברכה, שנתן לי את זה. אז היה נורא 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 חשוב לי, יעקב אבינו, לחנך על הכיוון הזה, ויוסף באמת נכנס לעניין הזה חזק. וכאן אנחנו מגיעים לדבר מאוד מעניין. זה מעניין, לא, לאה עצמה זה מעניין, אז גם היה איזה משפט עם אחר של כפי טובה. כך תחת אישי, עכשיו את רוצה לדעי בנים, נשאר הכי בפשט, כן? נכון, נכון, נכון. אצל הגמרא אומרת במסכת חולין בדף קוף למד ג, היא אומרת דבר מאוד מעניין שעל פניו לולא ההקדמה שדיברנו עד עכשיו הוא נשמע תמוה. הגמרא אומרת אמר רב חמה בר חנינה, כל העושה טובה למי שאינו יודע כאילו זורק אבן למרקוליס. מה הפירוש? אם אתה עושה טובה ואותו בן אדם לא מעריך את הטובה שאתה עושה לו, כאילו לקחת אבן וזרקת אותה לעבודה זרה. שואלים המפרשים, אם אני עושה טובה למישהו והוא לא מעריך את מה שאני עושה, מה הקשר בין זה לבין עבודה זרה? מה השייכות בכלל? התשובה היא, אם הוא לא יודע להעריך בין האדם לחברו, לאן הוא יגיע מהבחינה הזאת? לאן הוא יתגלגל מהבחינה הזאת? לכופר בעיקר. בכפוי טובה אצל הקדוש ברוך הוא. אז עוד פעם אני חוזר שזה היה כל כך חשוב מאת הקדוש ברוך הוא שלא לא להגיע למצב הזה. בסוגריים, יש פה לכאורה קושייה, אם באמת כפיות טובה זה דבר כל כך חמור וכל כך קשה, אנחנו יודעים שבספר דברים משה רבינו מוכיח את עם ישראל על כל מה שהם עשו. ואחד הדברים שעם ישראל עשה, זה שכאשר הקדוש ברוך הוא אמר להם במתן תורה, מי ייתן והיה לבבם זה להירא אותי כל הימים, הם היו צריכים לעצור ולהגיד ריבונו של עולם, תעזור לנו להירא אותך כל הימים. לבקש מהקדוש ברוך הוא עזרה על יראת שמיים. הם לא עשו את זה. חז"ל מספרים בגמרא, במסכת עבודה זרה, שזה הפריע למשה רבינו. למה לא ביקשתם על יראת שמיים? אבל משה רבינו שתק להם, במשך 40 שנה הוא לא העיר לעם ישראל, למה לא ביקשתם מהקדוש ברוך הוא עזרה ליראת שמיים? לא העיר להם על זה מאומה, לא אמר להם אף מילה. 40 שנה הם נשארים ככה, ובסוף ה-40 שנה אומר להם משה רבינו, ולא נתן השם לכם לב לדעת ועיניים לראות ואוזניים לשמוע, אומרת הגמרא, מה הוא התכוון לרמוז להם בטענה הזאת? שאתם אחרי 40 שנה, אתם לא היה לכם לב לדעת, השם לא נתן לכם את היראת שמיים המספיקה, ומדוע? כי לא ביקשתם כשהוא אמר לכם, מי ייתן והיה לבבם זה איתי, לראה אותי כל הימים. אז אתם לא בסדר, לכאורה. אם באמת העניין של כפיות טובה וחוסר כבוד למישהו, זה דבר שמביא מישהו לעבודה זרה. משה רבינו היה צריך לקום ולקפוץ ולהגיד להם, חבר'ה, זה לא בסדר שאתם לא ביקשתם מהקדוש ברוך הוא שייתן לכם עזרה ביראת שמיים. אתם חושבים שתסתדרו בלעדיו. אתם חושבים שתגיעו ליראת שמיים בלעדיו. אבל למה? למה לא תבואו ותבקשו מהקדוש ברוך הוא עזרה? הרי לכאורה זה א' ב', זה דבר הכי יסודי. למה לא ביקשתם? למה משה רבינו חיכה 40 שנה? לכאורה, אם המהלך של כל מה שאנחנו אומרים, שכל פעם שמגיעים לכפיות טובה, זה חשש שאתה מגיע לעבודה זרה מזה, זה, היית צריך לקפוץ מיד ולהעיר להם על זה, בזמן מתן תורה, ולא לחכות 40 שנה אחרי. התשובה לשאלה הזאת תהיה מובנת מהתוספות שם בדף ה' בעבודה זרה באותו עניין. התוספות אומר שמשה רבינו, וזה ייתן לנו איזשהו קו, איזשהו קוד לכל המהלך של ההמשך,
בנושא הזה של איך מתייחסים לכפיות טובה. משה רבינו ידע שעם ישראל מתנהגים כעת לא בסדר בזה שהם לא מבקשים מהקדוש ברוך הוא, והם מראים את עצמם שהם לא צריכים את הטובה שלו והם כפויי טובה. הוא ידע את זה, אבל הוא חשש שהם לא מבינים לגמרי עד כמה זה נצרך, שחסר להם בהבנה עד כמה העבודה הזאת היא חשובה. בלשונו של התוספות, ולא היה בדעתו שהיו מניחים אותו משום כפיות טובה. אבל כשעברו 40 שנה שראה שהיה להם לדעת, הבין שהם מניחים את הקדוש ברוך הוא בגלל כפיות טובה, ואז הוא חיכם. משה רבנו היה אוהב ישראל, אז הוא לא חשב לרגע שזה שבני ישראל לא ביקשו מהקדוש ברוך הוא זה בגלל כפיות טובה. הוא חשב שהם לא מבינים כאילו את החשיבות של העניין, אבל לא כפיות טובה. אז הוא המתין להם 40 שנה, ו-40 שנה זה קיים, איני שדעת את הרבה, ואז נכנס להם שכל בראש להבין עניין, כי זה לוקח 40 שנה כדי להבין דבר על בוריו. ואחרי שהיה כבר עבר הזמן שהם יבינו ב-100%, ובכל זאת הם לא ביקשו מהקדוש ברוך הוא שייתן להם את ההוראה איך להתנהג, משה רבינו הבין, אז זה ב-100% אני יודע שהם עשו את זה בגלל כפיות טובה, ואז הוא הוכיח אותם. אז כאילו הבאתי פה שאלה והבאתי תשובה, זאת אומרת שאלה למה הוא לא הוכיח מיד, הרי זה כפיות טובה, תשובה זה לא כפיות טובה, כי הם לא, אולי הם לא מתי באמת אפשר לטעות שהבן אדם לא מבין מה זה כפיות טובה ואני אחכה לו 40 שנה? לכאורה זה רק בעניינים שבין האדם למקום, שזה מאוד מאוד נעלה, מאוד מאוד קדוש. אבל כשאתה רואה בעניינים שבין האדם לחברו, אתה צריך להעיר על זה מיד. בעניינים כאלה שקשורים לבין האדם לחברו, אתה צריך להעיר מיד, ואנחנו יכולים למצוא לזה סימוכים יפים, לפי דעתו של שמואל בגמרא מסכת סוטה. הגמרא, קודם כל הפסוק מספר, בתחילת פרשת ספר שמות, שכשוימות מלך מצרים, ויקום מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. ויש מחלוקת בגמרא, ורש"י מביא את זה, מחלוקת בין רב לשמואל, האם המלך החדש שבא על מצרים הוא היה חדש ממש, או שהוא היה רק כזה שנתחדשו גזירותיו. אומר הרבי, יש לנו כלל שכל חכם הוא פוסק בהתאם לנטייה שלו הנפשית. כמו שיש בית שמאי ובית הלל, חסד וגבורה, לפי הנטייה הנפשית ככה הוא פוסק. הוא מלביש את זה בשכל. רב ושמואל ידוע שההלכה כמו רב באיסורים. איסורים זה עניינים של בין האדם למקום. ההלכה כמו שמואל בדיני ממונות. שמואל היה מומחה בדיני ממונות, כלומר ששמואל היה מומחה בעניינים שקשורים לבין האדם לחברו. אומר הרבי בליקוטי שיחות בחלק ט"ז, יוצא לפי זה דבר מעניין, שרב בגלל שהוא היה מומחה לענייני שמיים בין האדם למקום, אז איך הוא פירש את ה... והיה קומה לחדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף? אז הוא פירש שמדובר פה בבן אדם ש... איך אומרים, קם מלך חדש, חדש, פשוט מת הקודם וקם מלך חדש. כי זה בעיה שבין האדם למקום. למה? ידוע, וזה כלל, שכל פעם מלך בתקופה הראשונה שלו הוא מתנהג בחסד. הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, כשהוא ברא את העולם, האלף הראשונים שהוא ברא את העולם, איזה אלף הם היו? של איזה ספירה? של ספירת החסד. המבול היה באלף השני, זה היה ספירת הגבורה. אבל האלף הראשון זה חסד, יום אחד של הקדוש ברוך הוא. מתן תורה בתפארת וכן הלאה. אז ככה זה גם בעולם מקובל, גם אצל המלכים הגויים מקובל, שכשהמלך רק נכנס לתפקיד, אז הוא מתנהג בצורה במשובה ונחת ובאהבה ובחיבה ובזה, בהתחלה כדי שיקבלו את מלכותו, זה גם כן הגיוני. ואילו פרעה והיה קום מלך חדש, והוא עושה לך גזרות חדשות וכל זה. אתה רק מתחיל את המלכות שלך. למה אתה לא מדמה את עצמך לקדוש ברוך הוא? למה לא חסד בהתחלה? למה אתה מתחיל עם גבורה? אז בזה הסביר, מסביר הרי, בזה בעצם כאילו שרב, שהרב מסביר את הפרעו שהוא נגד השיטה של הקדוש ברוך הוא, נגד הכיוון, איך שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. שמואל, שהוא היה מומחה לבין האדם לחברו, אז הוא מסביר, והיה קומה לחדש, שנתחדשו גזרותיו. מה זאת אומרת? יש לך לידו, זה הכפוי טובה, יש לך לידך את יוסף.
יוסף עשה לך כל כך הרבה טובות. יוסף בעצמו הוא סמל של בן אדם שכל הזמן נזהר מכפיות טובה. יוסף הצדיק. אז איך זה שאתה לא למדת מיוסף שום דבר? איך אתה לא מתרגש מההנהגה של יוסף? איך יוסף הוא בן העם שאתה הולך ומשעבד ולא אכפת לך מזה? יוסף עשה לך המון טובות, כפוי טובה. אז לכן הוא הסביר את זה שזה בן האדם למקום, התחדשו גזרותיו, הוא היה רעל באופן של בן האדם לחברו, זה אותו מלך, זה אותו, הוא זוכר את יוסף והוא מוחק אותו, כאילו כפוי טובה. אז אנחנו רואים שמיד לדעתו של שמואל מיד מוכיחים את פרעה על הנושא הזה, והיה כה מלך חדש, הוא הכיר את יוסף ולא ידע את יוסף, והוא מתעלם מכל העניינים מפני שהוא כפוי טובה. כי בין האדם למקום, אני חוזר שוב לחידוש שלנו מדברי התוספות, בין האדם למקום אתה יכול להמתין קצת. אבל בין האדם לחברו, אם מישהו הוא כפוי טובה בעניינים שבין האדם לחברו, מה? מיד מוכיחים, אבל מיד. ומכיוון שאנחנו בין יוטט כיסלב לחג החנוכה, אז באמת מתאים כאן, לתת לזה המחשה מהנהגתו של האדמו"ר הזקן. האדמו"ר הזקן התנהג בענווה יתרה, מאוד גדולה, כל התלמידים. הוא היה ממש משמש אותם כתלמיד בפני רבו, כל החברים שלו, תלמידי המגיד, הוא היה מתנהג כמו נער שליחויות בשבילהם, ככה מסופר. היה מביא להם מה שהם רוצים, קונה להם וכולו וכולו וכולו. ואף על פי כן, כאשר רב ברוך ממז'יבוז, שהיה מבוגר ממנו, בהרבה, הברוך ממז'יבוז מגיע לאדמו"ר הזקן ואומר לו כל מיני דברים, אדמו"ר הזקן עונה לו בתוקף ואומר לו שההנהגה שלו היא הנהגה של כפיות טובה. אדמו"ר הזקן, לברוך ממז'יבוז, למה? למה כפיות טובה? הוא אומר, כשאני נכנסתי למאסר בי"ט כיסלב, הדבר הראשון ששאלו אותי זה אם יש לי שייכות לתרס הבעל שם. אז אנחנו מכירים את הדבורת החסידי, שהאדמור הזקן יכל להגיד, אין לי קשר לבעל שם טוב, אני לא צאצא של הבעל שם טוב. אבל ההסבר היה זה שהוא לא עשה את זה, כי הוא לא רצה להיפרד מהבעל שם טוב, אפילו בדיבור. הוא אומר, אבל אני יכלתי להגיד, הוא כותב לרב ברוך ממז'יבוז, אבל אני יכלתי להגיד משהו אחר שהוא הרבה יותר קל. יכלתי להגיד להם, שאומנם אני לא נכד גשמי של הבעל שם טוב, אבל יש לו נכד גשמי. כל השאלות שיש לכם על החסידות, תפנו אל הנכד של הבעל שם טוב, מה אתם פונים אליי? בתור מה אתם פונים אליי? הוא חסיד, הוא אדמור, הוא רבה, הוא נכד, שהוא יענה לכם על תורה של הסבא שלו. ואני לא עשיתי את זה, ואני הלכתי במסירות נפש, ואתה עכשיו בא, יוצא נגדי, איפה כפיות הטובה שלך כלפיי? אז אנחנו רואים שאף על פי, שהאדמו"ר הזקן התנהג בענווה יתרה בכל התחומים, אבל כשזה הגיע לאיזשהו משהו שמישהו התנהג, מישהו גדול, אבל מישהו התנהג כאילו בחוסר הכרת הטוב, האדמו"ר הזקן עצר, אמר לו, רגע, אבל זה כפיות טובה. הוא לא מחל. מה זה לא מחל? לטובתו. מכיוון שחז"ל אומרים שמכאן אתה יכול להגיע לדברים לא טובים, אז צריכה להיות זהירות יתרה, זהירות יתרה מאוד אפילו. אז זו דוגמה שבבין האדם לחברו אתה צריך להגיד שלא יהיה חלילה מצב, זה נורא חשוב בתוך הזוגיות, במשפחה והחינוך והזה והזה, אם אין את היסוד הזה, אז אתה לא יודע לאן אתה מגיע. זאת אומרת, זה כופר בעיקר, אתה יכול להגיע בקלות לכופר בעיקר, זה מה שאנחנו אומרים. הכרת הטוב, צריך, לכן אני לא אומר שאנשים צריכים כל היום לשבח את עצמם, אבל במידה מסוימת האדם צריך לא להיות הסקופה הנדרסת, זאת אומרת, שידעו להעריך את מה שהוא עושה. ולפעמים הוא צריך לספר את זה, כדי שלא יבואו לטובתם של אלה שהוא אוהב אותם, כדי שהם לא יבואו לידי כפיות טובה. כדי שהם לא יגיעו למצב של הפך הכרת הטוב. זה אותו דבר אצל גברים, אותו דבר אצל נשים, זה נמצא לכל הכיוונים, כאילו שהדבר הזה יהיה ברור. בבית רואים כמה זה נעלם ונסתר הדבר הזה. בוודאי. גבר יש לו יותר לשמור, לא לדבר. כן, אז זהו, אז הוא לא משווק, ואחר כך זה מאוד מאוד קשה, זה מכניס, כמו שאומרים, למצב. קורס שיווק עצמי אחרי זה. עכשיו אצל פרעה, פרעה היה אלוף בנושא הזה, ואצל פרעה אנחנו רואים דבר מעניין, הרבי מזכיר את זה במאמר של י' שבט, בוסי לגני טוב שנחף ג', הרבי אומר דבר מאוד מעניין, אצל פרעה זה התחיל ככה, הוא התחיל לצחוק על יוסף, לא ידע את יוסף, ואחר כך הוא התחיל לצחוק על יעקב, מה? יעקב בירך את פרעה שהנילוס יעלה לקראתו,
נכון? אז, ומה הוא היה אומר? זה בזכותי, בזכותי. הוא כפר בטובה שעשה לו יעקב, הוא אמר שזה שזה עולה, זה בגלל שאני איש גדול, שאני איש מכובד. ומה קרה אחר כך? הרבי מסביר את המילים, יאור לי ואני עשיתיני, שמופיע, שפרעו אמר. אז אמר, יאור לי, אתה יודע, יאור עולה אליי, כי אני, זה היה השקר השני שלו, כפיות טובה, ומה בא מיד אחרי זה? ואני עשיתיני, במי הוא כופר? כבר כופר באלוקים. אומר, מי הוויה שישמע בגולות? כן, הוא כבר מגיע, הוא כבר מגיע לרמות גבוהות, והכל מאיפה זה התחיל? מחוסר הכרת הטוב ליוסף, אחר כך ליעקב שברך אותך שהנילוס יעלה לקראתך, ואחר כך בריבונו של עולם, אתה מגיע כבר רחוק. זה כבר ללא שום... ולכן רבותינו נשיאנו, חוץ מהדוגמה שהבאתי מהאדמור הזקן בהנהגה שלו, רבותינו נשיאנו השתדלו כן להוכיח אנשים שלא יהיו חס וחלילה בתנועה של כפיות טובה. אני רוצה לתת שתי דוגמאות לעניין. דוגמה אחת מהרבי מהרש ודוגמה אחת מהרבי. הרבי מהרש היה לו חסיד, שהחסיד הזה היה גביר אדיר, גביר של גבירים. קראו אותו רב אבא גינסבורג. היה עשיר גדול. הוא נכנס פעם אחרי יחידות לרבי מהרש, והוא מתלונן. רבי, אני כל כך עסוק בעסקים שלי וברמה כל כך גבוהה, שאין לי רגע לעצמי. אני לא יכול לפתוח ספר, האותיות מרצדות לי מול העיניים. אני לא מצליח להתעמק בשום דבר. הראש שלי כל הזמן רק חופר חופר על עוד רעיונות, על עוד דברים. אני יוצא ידי חובתי כיהודי בתפילה בציבור. כאילו, אין לי משהו יהודי חוץ מזה שאני מתפלל בציבור. עונה לו הרבי מהרש, ואני מצטט את הלשון שלו, זה מופיע באגרות קודש של הרבי רייץ חלק ח', אני מצטט את הלשון בתרגום. אבא, השם שלו היה רב אבא, גינסבורג, אבא, הרי אתה בר דעת, אמור בעצמך, כך מודים לקדוש ברוך הוא על שנתן את הניסיון של דאגות עשירות? כיצד מרוויחים כסף נוסף? אתה דואג איך להשיג עוד כסף? במקום הניסיון של דאגת העניות, איכן לוקחים כיכר לחם? אני לא מבין אותך. דאגות יש לכולם. העני דואג מאיפה לקחת לחם, ואתה דואג מאיפה להשיג עוד כסף. לא עדיף לך הדאגה הזאת על הדאגה הזאת? איפה הכרת הטוב שלך לקדוש ברוך הוא? איפה, איזה מין כפיות טובה זאת שאתה בא ואתה אומר, אני לא מצליח ללמוד, לא מצליח כלום, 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 כלום. למה? למה אתה לא עושה כלום עם עצמך מבחינה רוחנית אחרי שהקדוש ברוך הוא עשה לך כל כך טוב שבמקום שתחפש איפה כיכר הלחם, אתה מחפש רק איפה הכסף? הוא לקח, הוא יצא מרוסק מהיחידות. ללמדך שלפעמים צריך גם חנוכה, לשון חינוך. צריך גם חנוכה, לשון חינוך, וחינוך זה גם חניקה מסוימת. חנוכה, זה חונק קצת, את הנפש הבהמית. והוא עשה חשבון נפש, כמו חסיד אמיתי, והוא הגיע למסקנה שהוא צריך קצת לשחרר את ענייני העסקים, והוא עשה לעצמו חופש בשעות מסוימות, בימים מסוימים, לקח מלמד שיעזור לו בלימודים, והוא התחיל לשבת וללמוד. והעשירות שלו לא ירדה בכאו זה, רק הלכה וגדלה. וזה היה הכרת הטוב שלו לקדוש ברוך הוא, על זה שהניסיון שלו זה לא איפה הלחם, אלא איפה הכסף. אז אתה רואה שהרבי מהרש מיד הוכיח אותו על העניין, לא השאיר אותו בצורה להישאר כמו שהוא. מכתב אחר, זה מכתב של הרבי, שבאמת הבן אדם הזה, זה לא היה נראה שהרבי מתחיל איתו בנושא הזה בכלל, כאילו שהוא היה... אבל הרבי אמר לו, ראיתי את הילדים שלך, ויש לך ילדים טובים, ברוך השם. ואני מאוד מתפלא שאתה לא מספיק שמח, ואתה לא מספיק, אין לך הכרת הטוב. אני מצטט את הלשון, גם זה תרגום מיידיש. הרבי אומר לו ככה, שהשם יתברך נותן לו נחת אמיתי מהילדים, דבר שאינו מצוי כל כך אצל האמריקנים. יש ריחוק הדורות. הרי היותו לא מרוצה, עלול להתפרש חס ושלום, כאי סביעת רצון מהצורה בה השם יתברך מנהל את ענייניו. הרי זה לגמרי לא מובן, או במידה מסוימת, כפיות טובה כלפי הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נתן לך ילדים טובים, ואתה כאילו הולך קודר, אז אתה לא בסדר. אתה לא מעריך, לא מכיר טובה לקדוש ברוך הוא על הדברים הטובים והיפים שהוא נתן לך. אתה רואה שהרבי מוכיח על העניין הזה. עכשיו אנחנו מגיעים לחלק, איך אומרים, האבוידה של העניין.
העניין של ההכרת הטוב בחלק של האבויד שלו. זה, לעניות דעתי, זה סוד עצום, חשוב מאוד, מאוד חשוב. אנשים כל הזמן שואלים כשיש קושי, ולמי אין קשיים. אנשים שואלים איך אנחנו יוצאים מהמיצרים והגבולים שלנו בחיים שלנו. לפעמים תקוע, לפעמים לא הולך, לא זז, לא זה. איך אנחנו יוצאים מהמיצרים והגבולים? יש כל מיני קשיים, יש כל מיני בעיות. אז הסוד של העניין זה מצרים. הזכרתי שתי דוגמאות שפרו מלך מצרים, שהוא כולל את כל העם שלו, היה טיפוס של אנטי הכרת הטוב. טיפוס של כפיות טובה. יוסף, יעקב, יאור לי ואני עשיתיני, הוא טיפוס של כפיות טובה. אבל השורש הדברים לא התחיל בפרו, התחיל במצרים הקדומה, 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 היסוד של כל הדברים. איפה זה התחיל? במגדל בבל שבנו, שהבונים העיקריים במגדל בבל היו המצרים. ואנחנו נראה את זה בתוך הפסוק. וירד השם לראות את העיר ואת המגדל אשר בנו בני האדם. מדגיש הפסוק, הם בני האדם בנו. שואל רשי, למה מדגישים בני האדם? אומר רשי שהאדם הראשון היה כפוי טובה, והוא לא הכיר טובה על זה שהקדוש ברוך הוא נתן לו את האישה, והם היו בניו, אז הם המשיכו באותו דרך, והם לא העריכו את זה שהקדוש ברוך הוא הציל אותם מהמבול. כך אומר רשי על המקום. הם היו כפויי טובה, בני האדם. מי הם היו? ויאמרו איש אל רעהו, אומר רשי, אומה לאומה, מצרים לקוש, וקוש לפוט, ופוט לכנען. אתה רואה פה דבר מאוד מעניין. מי היו כפויי הטובה הראשיים האלה? בני חם, העבדים של כנען מצד אחד, המצרים האלה, הם היו הסמל של חוסר כפיות טובה. כפיות טובה ברמה הכי גבוהה, ברמה הכי, הכי עוצמתית, זה היה כפיות טובה. ומאז נקבע שכל פעם שבן אדם מתנהג בנפש שלו בתנועה של כפיות טובה, הוא נכנס למצרים, הוא נכנס למיצרים, הוא נכנס לגבולים, הוא נכנס לחנוק לו, חנוק לו בפרנסה, חנוק לו בגשמיות, הוא חנוק, חנוקיה. נכון, אבל חנוקיה זו מילה קצת יותר, אבל בשביל שמצאתי אותה באיזשהו מקום אצל קדמונים, אבל חנוכה, זה הלשון של הקדמונים, הם תמיד אומרים חנוכה, נרות החנוכה, ייקח את החנוכה, יחזיר את החנוכה, חנוכיה זו מילה יותר מחודשת, וזה העניין פה שהאדם נכנס למיצר וגבול, למיצרים, כי הוא בחר ללכת בדרך של פרעה, ללכת בדרך של מצרים, שהם אין להם הכרת הטוב, הם נמצאים כל הזמן בתנועה של עבדות, בתנועה של כפייה, כפירה בטובה. אבל זה יותר עמוק מזה. יש הרבה פעמים שמחכה לבן אדם בשמיים משהו, וזה צריך לרדת. אבל הקדוש ברוך הוא מעכב לו את זה. והדוגמה הכי קרובה אלינו עכשיו בפרשת השבוע זה יוסף הצדיק, שמגיע לו כבר לצאת מבית הסוהר, והוא לא יוצא מבית הסוהר, והאם יקץ שנתיים ימים שבוע הבא, והוא לא יוצא מכיוון, ופה אני מצטט את המדרש, מדרש על הפסוק בתהילים, אשרי הגבר אשר השם מבטחו, אומר המדרש, מי זה? יוסף הצדיק. ולא פנה אל רעבים, זה כאילו, יש פה ביקורת על יוסף, ולא פנה אל רעבים, מי זה הרעבים? המצרים נקראים רעבים, שבשביל שפנה אל שר המשקים, נתוסף לו שתי שנים בבית הסוהר. למה? כן, אז כן. כי המצרים הם איפך ההכרת, אין להם הכרת הטוב. המצרים וישכחהו, הם שוכחים, הכרת הטוב, אין להם הכרת הטוב. והמצרים הם נמצאים בתנועה כזאת, אז יוסף, הוא כן היה לו הכרת הטוב, אבל הוא פשוט התחבר איתם קצת. תזכור אותי, אל תשכח אותי, הוא רוצה מהם טובה, הוא רוצה מהם הכרת הטוב, אז פתרתי לכם את החלומות. אוי, אז הוא קיבל, כמו שאומרים, חזרה את העניין. וזה המסר השני שלנו.
כשבן אדם רוצה לשמור על עצמו, שההמשכות האלוקיות יומשכו וללא הפסקה, ושלא יהיה איזשהו משהו לא בסדר, הוא צריך להתרחק מחברים שיש להם כפיות טובה. משום שכשאם אתה נמצא ליד בן אדם שיש לו, שהוא כפוי טובה, ואתה נעזר בבן אדם שהוא כפוי טובה, ואתה מתחבר ומלפף אותו, אז לאן אתה מגיע? יוסף הפסיד בגלל, זה המדרש אומר במפורש, בגלל מה? בגלל שהוא התחבר לרעבים, לכפויי טובה, הוא התחבר למצרים, בגלל זה. מה שכבר היה מגיע לו, היה צריך לצאת מבית הסוהר, המתין לו עוד שנתיים, ויש דעה במדרש, זה היה 12 שנה. זה לא פשוט. עכשיו לפי זה אני רוצה ללמד סנגוריה על שרה אימנו. שרה אימנו, היא נתנה את הגר לאברהם, נכון? עכשיו, הגר מיד נכנסה בהיריון, וכתוב ששרה נתנה עין הרע בזה, והעובר הזה נפל, וגם כתוב, ותענה השרה, ותברח מפניה, ושם על הפסוק הזה הרמב"ן אומר, לא יפה עשתה אימנו שרה שעינתה את הגר וכו' וכו'. ושעד היום אנחנו סובלים מזה. אבל בכל זאת אימנו שרה, צריך ללמד על הסנגוריה. כשיש לך שפחה מצרית, ואני מדגיש את המילה מצרית בבית, היא הייתה בת של פרעה, יש לך טיפוס של הפך הכרת הטוב, והוא נמצא אצלך בתוך הבית, ואת נותנת לה הכל. איך אומרים כשיש לך עבד? זה הכל, את בעלך נתת לה. הכל נתת לה. ובשנייה, היא רק נכנסה בהיריון, ותקל גבירתה בעיניה. שרה זו איננה צדיקה כמו שעושה את עצמה. על המקום, אתה רואה מה זה נקרא זרוק חוטרה אווירה, העיקר הקאי. מצרים! פרעה! חוסר הכרת הטוב! זה יצאה כפיות טובה. מיד היא יצאה, כמו שאומרים, עבד כי ימלוך, בשנייה אחת זורקת את כל הטובה ששרה אימנו עשתה איתה, את זה שהיא נתנה לה את בעלה, את הכל, אומרת היא לא משהו. חוסר, חוסר הכרת הטוב. אומרת שרה, אוי ריבוינו שלוילו, אם יש לידינו פה בן אדם שהוא חוסר הכרת הטוב, הרי האדם הוא מדיני, מדיני זה חברצור חברתי, אז אוי ואבוי, אם תהיה אחת כזאת פה, היא תקלקל פה את כולם. הרי מהכרת הטוב אתה מגיע לכפירה בקדוש ברוך הוא. בעלי היקר אברהם אבינו, מה עושה כל היום? מביא את האנשים באמונה בקדוש ברוך הוא, שלא יכפרו בקדוש ברוך הוא. אבל זאתי במידות שלה היא אנטיתזה לאברהם אבינו. אז תגרש אותה מפה. היא מסוכנת לכל הקורסים שאתה עושה, איך אומרים, הסמינרים שאתה מלמד את האנשים האמונה בהשם. היא הורסת את הכל בכפיות הטובה שלה. היא דוגמה לא טובה, אה? זה שהשאירה אותה בכלל. כן. לא, זה שהשאירה אותה, זה בכלל לא נדבר. אז אתה לא מבין, טוב, בסדר, אתה משומרי אמונים. אז ואתה רואה, אתה רואה פה איך הטבע של הבן אדם, הטבע הראשוני, יש לו שורש במשפחה, שורש של כפיות טובה, וזה נשאר כמו בסיפור של רבי יונתן אייבשיץ והניסיון, מה גובר על מה, האם הטבע על השכל או השכל על הטבע. היא הייתה אצל אברהם אבינו, היא למדה מה זה הכרת הטוב. הרי אברהם אבינו הביא את הכרת הטוב לעולם בזה שהוא אמר שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה, הוא גילה את האלוקים בכוח הכרת הטוב. והיא ההפך, ואחרי כל הלימודים שהיא למדה לא עזר שום דבר, היא חזרה ל... ותקל גבירתה בעיניה, ככה בקלי קלות בשנייה אחת. ועכשיו אנחנו יכולים לראות את העניין הזה, את היסוד של הכרת הטוב אצל משה רבינו בצורה מופלאה גם כן. יתרו שולח את הבנות שלו לראות את הצון, להשקות את הצון, כי החבר'ה לא, איך אומרים, אותו הם שנאו, עשו עליו חרם, אז הוא לא יכל לצאת החוצה, שלח את הבנות שלו. הבנות שלו רואות איש מצרי. רש"י מסביר שהוא לבוש בבגדים של מצרי. מה, הם לא ראו שמשה רבינו לא נראה כמו מצרי? נראה שלא נראה כמו מצרי, אבל הבגדים שלו, בגדים של מצרי. והם באות הביתה, ליתרו, אבא שלהם, שיתרו ברח ממצרים, ויתרו ברח ממצרים על רקע של חוסר הכרת הטוב. הרי אתם יודעים שהוא היה, שלושה היו באותה עצה. איוב ויתרו ו... מי זה השלישי? בלעם. ובלעם יעץ, ואיוב שתק, ויתרו ברח.
למה הוא ברח? משום שהוא טען שזה לא פייר. לקחתם עם, הם עובדים כמו סוסים מהבוקר עד הערב, ועכשיו אתם רוצים לעשות עליהם גזרה, כל הבן הילוד היהור תשליחו? לא נורמליים. הוא ראה במצרים חוסר הכרת הטוב משווע. ולכן גם הוא שומע מהבנות שלו שמישהו הציל את ה, את ה, את ה, את ה, הציל אותם ונתן להם לשתות מים, אז הוא שואל, אותם מיד, למה לא קראתם לו? אני כל הזמן צועק לכם שאנחנו נמצאים פה במדיין בגלל שברחתי ממצרים, בגלל שהם חוסר הכרת הטוב, אז איך אתם מתנהגות כמו מצריות? איפה חוסר הכרת הטוב שלכם? איפה הכרת הטוב שלכם? בן אדם הציל אתכם. אבל כאן, לפי המהלך הזה, נשאלת השאלה, יתרו, אתה הרי האבא ששונא את הכפיות טובה הכי חזק ולכן ברחת ממצרים, אז למה אתה, אז למה כשהן אומרות לך, שנייה, למה שהן אומרות לך שיש איזה איש מצרי אחד, אתה אומר, תקראו לו, והוא יבוא, ואולי הוא יתחתן עם אחת ממכם. אתה צריך מצרי במשפחה שלך? אתה צריך לאחת הבנות שלך מצרי? הרי אתה אנטי כל השיטה שלהם. אתה צועק עליהם למה לא הבאתם אותו בגלל שאין לכם הכרת הטוב ואיש מצרי? המדרש אומר דבר מאוד מאוד מעניין. איש מצרי, הם באו למשה רבינו, וזה הראיה שהם היו אשכנזיות גם כן. אומר המדרש, הם פונות למשה רבנו, אני מצטט את הלשון. כך אמרו בנות יתרו למשה רבנו, ישר כוחך, אני אומרת אשכנזיות, כי הם היו ספרדיות, הם אומרים חזק וברוך, ישר כוחך שיצלתנו מיד הרועים. ככה מספר המדרש. אמר להם משה, אני הצלתי אתכם? אותו מצרי שהרגתי, הוא הציל אתכם. הרי יש מצרי שהרקתי במצרים, ובגלל זה עמדתי למשפט אצל פרו, ובגלל שרצה פרו להרוג אותי, אני ברחתי והגעתי לכאן, תודה לא מגיע לי. תודה מגיע לאותו מצרי שהרקתי. פלא פלאות. רשע מרושע כזה, שמשה היה צריך להרוג אותו, ומשה רבינו אומר, אתם צריכים להגיד תודה למצרי הזה שאני הרקתי אותו. לא, לא לי, לא מגיע לי. אומר המדרש, זה מה שהתכוון יתרו שאמר להם. הוא שמע שהם אומרות, זה איש מצרי, את אבא, אתה יודע מה? האיש הזה בא ואומר לנו שלא הוא הציל אותנו, אלא הוא ברח ממצרים כי הוא הרג איזה מצרי שעשה מעשה לא טוב. פה נדלק יתרו, וואו, בן אדם מגיע ממצרים שהם כפויי טובה, והוא לבוש בגדים של מצרי, אבל הוא מלא הכרת הטוב לרשע מרושע על איזה דבר שעשה ככה בדרך אגב. מלא הכרת הטוב בתוך מצרים, אם במקום של הרשע והפשע אתה הצלחת להיות משהו מיוחד, סימן שהכרת הטוב אצלו הכי חזקה. קראן לו ויוכל לחם מהר שיבוא, אני רוצה שיתחתן עם אחת ממכם. למה? מכיוון שזה מוכיח שהוא באמת הפנים את כל העניין של הכרת הטוב חזק יותר מאשר בן אדם אחר. אחרת למה הוא ככה, אחרת למה הוא ככה מדבר? אחרת למה הוא תולה את זה באותו איש מצרי? זה לא שייך. אז אנחנו רואים עד כמה משה רבינו השתדל בהכרת הטוב, הוא לא יקה את המים מכיוון שהמים הצילו אותו, והוא לא יקה את החול מפני שהחול הציל אותו, ועוד יותר מזה, ואולי אפילו הכי מפחיד, כשהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, תלך חזרה למצרים, הגיע הזמן, אתה צריך להושיע את עם ישראל, מה הוא אומר, מה הוא עונה לקדוש ברוך הוא? ריבונו שלנו נתן לו ציווי, אלוקים נותן לו ציווי, מה הוא עונה לקדוש ברוך הוא? אומר המדרש, בשעה שאמר לו הקדוש ברוך הוא, ואתה, לך נע ואשלחך אל פרעה, אמר לו, עונה משה רבינו לקדוש ברוך הוא, ריבון העולמים, איני יכול, אני לא יכול, לא יכול ללכת לעשות את מה שאתה, בורא העולם, ציוות. למה? מפני שקיבלני יתרו, הוא פתח לי ביתו, ואני עמו כבן, הכרת הטוב, איך אני יכול לעזוב אותו ככה? אז הוא הלך וקיבל רשות מיתרו. כמה הכרת הטוב הייתה אצלו מוטבעת, שזה היה ברור לו שהוא לא יכול לעזוב את אפילו בניגוד לציווי הקדוש ברוך הוא, הוא לא יכול לעזוב את מצרים, סליחה, את מדיין, עד שהוא לא יקבל רשות מיתרו. והוא אומר את זה לקדוש ברוך הוא. אז זה היה מוטבע אצלו נורא נורא חזק, מאוד מאוד עוצמתי, ואני מצאתי לכל המהלך הזה ראייה,
ולא רק חיה. דיברנו על זה שמי שהולך בתנועה כזאת של כפיות טובה, אז הוא נכנס למיצרים וגבולים. זו נקודה חזקה מאוד. ואחר כך דיברנו על זה שמי שמתחבר למי שנמצא בכפיות טובה, זה משפיע עליו, כמו שהיה אצל יוסף הצדיק. עכשיו אנחנו מגיעים לנקודה שהיא הרבה יותר ראשונית, יסודית. בפרשת בראשית כתוב, וכל שיח השדה טרם יהיה בארץ, לא גדלו עדיין צמחים, הרש"י מביא שהם עמדו על הפתח והם לא יצאו החוצה, כי לא ימטיר השם אלוקים על הארץ, לא ירד גשם, ואדם עין לעבוד את האדמה, אומר רש"י, ומה הטעם לא ימטיר? למה הקדוש ברוך הוא לא הוריד גשם עדיין? להכרה, לפי שאדם עין לעבוד האדמה, ותשימו לב ללשון, ואין מכיר בטובתן של גשמים. פה הפצצה השלישית. פה התורה מגלה לנו שלא יורד גשם, לא יורד גשמיות, לא יורדת השפעה מלמעלה, אם אין אדם פה למטה שמכיר בטובתן של גשמים. אני לא מבקש אפילו שהוא יתפלל על זה, אבל שתהיה לו הכרת הטוב, מכיר בטובתן של גשמים. אם יש הכרת הטוב, הצמחים בעולם יגדלו. אם אין הכרת הטוב, לצמח אין חיים, אין צמיחה. כשבן אדם רואה שדברים לא צומחים, לא גדלים, אז פה בפסוק הזה תמון למה. משום שכל המושג צמיחה, כל המושג גשם שמצמיח, יורד רק כאשר יש לך את היסוד הבריא הזה, היסוד הראשון הזה. ומכיוון שזה דבר שהוא באושיות הבריאה, אנחנו יכולים להבין מדוע בספר חסידים כותב, אין מידה גרועה כמו כפיות טובה. אין. סימן תפרי סמך, היי. אין. למה? כי ברגע שאתה מכיר טובה, אתה עולה, אתה מתפתח, הצמחים צומחים, העולם מתקדם, הכל זז. הגלגלי שיניים של העולם זזים. ברגע שאתה כפוי טובה, כל העולם נעצר. אתה נעצר, העולם נעצר, החיות נעצרת, הברכה נעצרת, הכל נעצר. אז אין לך מידה יותר גרועה מאשר כפיות טובה. זה הדבר הכי, הכי, הכי משמעותי שהאדם צריך לחנך את עצמו אליו, לא להיות חס וחלילה בעניין הזה. עכשיו אנחנו נבין למה מצרים עשו את היאור לאליל. מצרים הם אנטי גשם. אצלהם אין גשמים יורדים. ולמה אין גשמים? כי היסוד שלהם זה הפך הכרת הטוב. אומר לך, אם יש הכרת הטוב יהיו גשמים, אם אין הכרת הטוב אין גשמים. להם לא יורד. אז איך הם נשארים עדיין, איך אומרים, בתוקף שלהם, שכפיות טובה זה הדרך שלנו? כפיות טובה היא הדרך שלי. איך הם נשארים? יש להם נילוס. והנילוס מספק במקום. אז הם עשו את הנילוס עבודה זרה. אתם יודעים למה? כי הבסיס שלהם זה כפיות טובה. והנילוס עוזר להם להמשיך הלאה, להיות כפויי טובה. כי הם לא יצטרכו בשבילו את הגשם. בשביל להחזיר את הגשם לעולם, הם לא יצטרכו אותו. יש להם את זה בלעדי זה. מסתדרים בלעדי זה. זה הולך... זה הולך על... זה הנחש. אותו דבר, כן? ולפר, תוכל בספק, אל תבוא, דבר איתי ו... ולכן, מוריי ורבותיי, ויש הרבה אנשים ששואלים את עצמם ושואלים, למה כל ברכה שנייה אנחנו אומרים זכר ליציאת מצרים? יציאת מצרים בקידוש, יציאת מצרים בהגדה של פסח, יציאת מצרים בברכות ובתפילות, כל הזמן יציאת מצרים. יאללה, יצאנו כבר, גמרנו. כי לא יצאנו. יציאת מצרים בתנועה הזאת, להיות בהכרת הטוב ולא להיות בכפיות טובה, עד עצם היום הזה אנחנו נמצאים שם, זה כל הזמן אנחנו. אבל הזכרתי את המדרש שזה לא רק במדבר, אלא כל החיים, המדרש רבי אלעזר שהזכרתי בהתחלה, הוא אומר שזה כל הזמן ככה, לא רק במדבר, כל הזמן. אז לפי זה, זה עניין שהוא שייך לכל הגאולות כולם. זכר ליציאת מצרים, ריבונו של עולם, כשאנחנו היינו בהכרת הטוב, יצאנו ממצרים, ברחנו מהם. וכשלא היינו, הם לא היו בהכרת הטוב, אז מה הם אמרו? זכרנו את הדגה, ניתנה ראש ונשוב המצרימה, היה לנו כבר טוב שמה. זה ככה, תמיד ככה. תמיד ככה, כשבן אדם נמצא בתנועה של הכרת הטוב, אז הוא בתנועה של להתקדם הלאה וייסעו. וכל פעם שהוא בתנועה של כפיות טובה, אז בוא נחזור חזרה. נסגרים כל הברזים, הכל עובד ככה.
לפי זה אנחנו נבין פסוק מאוד מאוד מעניין בפרשת משפטים, שלא מובן הקשר בין ההתחלה של הפסוק לסוף של הפסוק. הפסוק אומר, ראשית ביקורי אדמתך תביא בית השם אלוקיך, לא תבשל גדי בחלב עמו. ראשית ביקורי אדמתך תביא בית השם אלוקיך, זה מצוות הביקורים, שהזכרתי קודם שזה עניין של אני מודה ואומר שאני לא כפוי טובה, והפסוק השני, לא תבשל גדי בחלב עמו, שזה מופיע שלוש פעמים בתורה, אחד לאיסור הנאה, איסור אכילה ואיסור בישול. מה הקשר בין איסור בשר וחלב לבין עניין הביקורים, שהצמידו את שניהם בפסוק אחד? בחסידות כתוב, המגיד מזריץ' מביא את זה, ועוד, בשר זה גבורה, חלב זה חסד. האיסור לא תבשל גדי בחלב עמו, לא לבשל, לא ליהנות, לא לאכול ביחד, זה לא להרבב בין החסד לגבורה. מתי בן אדם מגיע למצב של כפיות טובה? סתם, בן אדם נורמלי, כאילו, מתי הוא מגיע לכפיות טובה? יש לו חבר שעשה לו טוב ועוד טוב ועוד טוב, ופתאום לא טוב. חסד, חסד, גבורה. זה יכול להיות אפילו בבית, האישה, זה יכול להיות הבעל, זה יכול להיות מישהו. בכל הדברים טוב, פתאום במשהו אחד לא טוב. מה אנחנו עושים? אנחנו זורקים את זה, שופכים את זה. הכפיות טובה, אנחנו הרי לא מושחתים, אנחנו אנשים טובים. מתי אנחנו נולדים לכפיות טובה? מתי אנחנו מתחילים להיות אנשים שלא מכירים טוב? מתי? כשיש לנו סיבה, אנחנו לא אנשים כאלה רעים. יש לנו איזושהי סיבה למה אנחנו מתנהגים בצורה הזאת. ומהי הסיבה? שהוא התנהג קצת לא יפה אלינו. אז באה התורה ואומרת, לא תבשל גדי בחלב עמו. אל תערבב בין הגבורות שהבן אדם הזה עשה לבין החסדים. הפרדה תעשה. מה שחסד שהוא עשה, חלב, זה טוב. זה טוב, מגיע לו על זה יישר כוח. ומגיע לו על זה הכרת הטוב. והלא טוב שהוא עשה, הגבורה שהוא עשה, זה לא. אבל אל תיקח אותם ביחד, תאכל אותם ביחד, תבשל אותם ביחד. אתם יודעים, יש לבשל גם כן. לא לבשל גם כן. לא רק לא לאכול, לא לבשל. יש מחשבה, יש דיבור, יש מעשה. שלושת הבחינות לא תבשל גדי בחלב עמו, לא במחשבה, לא בדיבור, לא במעשה. בשום תחום שהוא, אל תבשל את זה. אל תערבב ביניהם. אל תעשה מיקס של שני דברים שהם בעצם שונים אחד מהשני. ואז לא תגיע לכפיות טובה. ולכן, ראשית ביקורי אדמתך, ביקורים, תביא בית השם אלוקיך, ולא תבשל גדי בחלב עמו. כי אתה לא תוכל אף פעם להגיע להכרת הטוב, כמו שצריך, אם אצלך העניין הזה של הבשר והחלב, זאת אומרת, החסד והגבורה במה שאחרים עושים לך, מעורבב ביחד. לא תוכל באמת להכיר טוב. אתה תהפוך להיות כפוי טובה בגלל שזה מפריע לך, לא טוב שהוא עשה לך. זה יציק לך. איפה מוצאים את האיזון הזה? בין הלימוד זכות הזה, נגיד, לבין המעשה הגבורתי, שהוא כאילו כביכול, נגיד, יותר מדי עוצמתי. הוא שואל, יש, שאני צריך, לפעמים אני צריך להוכיח בן אדם. האיזון מופיע, גם החסידות חוזרת על זה הרבה פעמים, מופיע בפסוק שנאמר לגבי שאול, שדוד המלך שאל, למה יש רעב? אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, על שאול ועל בית הדמים. על שאול שלא נספד כהלכה, ועל בית הדמים, על זה שהוא הרג את הגבעונים, נוב עיר הכהנים, הגבעונים שם לא היה להם פרנסה, אז בגלל זה יש עונש. הקדוש ברוך הוא מוריד עכשיו רעב לעולם, בצורת, והבצורת הזאת היא גם על כבודו של שאול, וגם על כלכלתו של שאול. אז חסידות תמיד אומרת, תראו איך שהקדוש ברוך הוא מפריד בין הדברים. מה שהוא עשה, מגיע לו כבוד. את הדברים הטובים שהוא עשה, מגיע לו כבוד. הנקודה שלו, לא. אבל אל תערבב בין שני הדברים. ולכן הוא היה צריך גם לעשות לו לוויה מכובדת, והוא עשה לו לוויה חוזרת, והוא נתן לו את הכבוד שלו. מצד שני, הוא לקח את משפחת שאול ושם זה, וכמה מהם הגבעונים הרגו כדי להוריד את זה, ואז ירד מטר על הארץ. אז הסדר הוא זה שההפרדה בראש, הטוב הוא טוב, הלא טוב הוא לא טוב. פעם יצא לי שדיברתי עם איזושהי אישה שהתגרשה. היא לא הייתה באותו זמן, לפחות, אם אני לא יודע, אבל היא לא הייתה אז שומרת מצוות. אז היא אמרה לי ככה בסיסה, בעלי לשעבר, היו לו הרבה דברים טובים.
ואת הדברים הטובים שבו אני אוהבת עד עצם היום הזה. אבל היו דברים לא טובים. אני נהניתי לשמוע את היכולת הזאת של הבן אדם לעשות את ההפרדה, כי בדרך כלל הנטייה שלנו זה למחוק הכל. אם היה לא טוב, אז הכל לא טוב. לפי כל זה אנחנו יכולים להבין גם משהו שקשור עם חורבן בית המקדש, כי הרי כל העניין הזה שאנחנו מדברים זה בשביל לזרז את ביאת משיח, אהבת חינם, אך יוצא בזה הכרת הטוב. היה מלך שקראו לו יואש. יואש גדל בסכנת חיים, ומי ש... מי ששמר עליו וגידל אותו, זה היה יהוידע הכהן. יהוידע הכהן היה לו בן, שקראו לו זכריה, זכריה הנביא. יואש היה כפוי טובה ליהוידע שגידל אותו, והוא הרג את בנו זכריה. כולם מכירים את הסיפור שזכריה הנביא, הרגו אותו בבית המקדש. אז זה היה בהוראתו ובתפעולו של, של יואש. והנביא בדברי הימים, בדברי הימים חלק ב', בפרק כ' ד', הוא אומר את זה, הוא אומר שיואש, ולא זכר יואש החסד אשר עשה יהוידע אביו אמו, ויהרוג את בנו. עכשיו, במדרש של איכה, מסופר שהדם של זכריה לא נרגע. ונבוזרדן, שר טבחים, הגיע, אמר, מה זה הדם הזה? אז הם אמרו לו, זה דם של פרים, של אילים. אמר להם, איזה דם? הוא שחט פרים ואילים, הוא רע. זה לא נראה אותו דבר בכלל. אז הם גילו לו שזה היה נביא שהיה מוכיח אותם, והם הרגו אותו, כי הם לא יכלו לסבול את התוכחה שלו. ואז הוא לקח והרג, הרג, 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 הוא הרג שם טונות של אנשים. והוא אמר, נבוזרדן, והוא אמר, עד שהדם שלו לא יפסיק לרתוח, אני יודע שעדיין יש הקפדה על מה שעשיתם לו, וזה, והאדם לא רתח. עד שהוא הרג כל כך הרבה, והוא כבר נבעל מהכמה... בני ישראל, בני ובנות ישראל, כן. כהנים וילדים, ילדות, וזה הרג, הרג, הרג. אז הוא אמר לו, תראה, אני הרגתי כל כך הרבה ואתה לא נרגעת, ואז אדם הפסיק. ואנחנו יכולים מזה ללמוד עד כמה העניין הזה של הכרת הטוב, הוא כל כך נעוץ ביסודות של הבריאה, זה שרחמנא ליצלן, ברגע שלא היה הכרת הטוב, אז כאילו לא היה כפרה. כפרה, זה לא היה הכרת הטוב, איך אומרים, לבין המלך והנביא וכל זה, לא היה הכרת הטוב, אז היה מצב נורא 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 קשה. זה משמעות. אם זה היה בגלות, אז אנחנו יכולים להבין שמרובה מידת טובה, מידת פורענות. לכן חנוכה, שאנחנו נכנסים אליו, כבר כעץ וסמוך, חינוך, א' ב' של חינוך. אם רוצים לגדל ילדים וילדות חכמים, נבונים ובריאים בגוף ונפש, אוהבים ואהובים על הסביבה שלהם, זה חייב להיות שיש להם הכרת הטוב למה שקורה סביבם. זה א' ב'. ראיתי איזשהו מכתב של אחד מגדולי בעלי המוסר בדור שממש סמוך אלינו, ספר מכתב מאליהו של הרב אליהו דסלר. הוא מספר, אתה רואה שהוא כותב את זה בגוף ראשון, אז אתה, הוא היה מחנך גדול. היה לו איזה בחור שהוא התכתב איתו, מכתבים. והבחור הזה, הוא פותח לו במכתב ואומר לו, כאב לי מאוד לקבל את המכתב שלך. אמר לו, למה? בגלל שאני כתבתי לך מכתב עם 10 עמודים. השקעתי את דם ליבי כדי לענות לך. ואתה את המכתב שלך אפילו לא פותח באמירת תודה. על זה שאני עניתי לך כל כך בעריכות. אפילו תודה לא כתבת לי. שמת לב שהשקעתי. כן, ולא רק זה. לא רק זה, אלא גם אתה, הדבר הראשון שאתה כותב במכתב, על זה ועל זה הרב לא ענה לי. תודה לא. מה לא עניתי? כן. זה לא סדר, תדע לך. מכאן מגיעים לכפירה בקדוש ברוך הוא מאוד מהר. הוא כותב לו את זה במכתב. מכאן מגיעים מהר מאוד. וזה היה ישראל סבא. יעקב אבינו שחינך את הילדים שלו כל כך חזק, אז היסוד שלו היה הכרת הטוב. אז יוסף הצדיק ניצל מאשת פוטיפר בגלל הכרת הטוב. והבנים שלו במצרים רק אמרו להם משהו שכאילו לא, אתם לא בסדר במשהו, אתם לא מכירים תודה. מדוע החזרתם רעה תחת טובה? הם יצאו מהכלים, הם הבטיחו הבטחות וכיוצא בזה. זה רק מלמד אותנו עד כמה זה משמעותי בדרך החינוך היהודית, האותנטית, המעמותית. אבא זה לא בחינם, אמא זה לא בחינם. כל סבא, סבתא, כל מה שיש לך מסביב, זה לא בחינם, זה לא מאליו, זה לא ברור מאליו. זה דבר שהוא חשוב. שנס תמידי הופך להיות טבע, זה הבעיה. כל טוב שהוא תמידי,
אתה יודע שבגלל זה ישראל מונין ללבנה. שהיא עולה ויורדת, עולה ויורדת. אם זה לא מובן מאליו, אם האדם לא מצליח לשחזר לעצמו בעצמו לבד, ומה היה קורה אילו לא היה לי את הנתינה של אבא או את הנתינה של אמא אחרי עצמו, לא היה לי. אז אם זה לא יקרה לבד, אז יצטרכו לעזור לו לעשות את זה. צריך להקטין את הלבנה. ותמיד הלבנה היא סמל, זה לא הקטנה האמיתית, הלבנה היא אותה לבנה. רק זה נראה לך קטן. בשביל מה? כי בזמן הגלות ישראל צריכים להיות מונין ללבנה, הם צריכים להיות עם הכוח הזה שהם נשארים עם התנועה של הכרת הטוב. הכרת הטוב לבני אדם, והכרת הטוב זה מעניין, שמהכרת הטוב לבני אדם, ככה המדרש תולה את זה אחד בשני, מהכרת הטוב לבני אדם מגיעים להכרת הטוב לקדוש ברוך הוא. זה האלף בית. ובן אדם שמתרגל בזה, זה הופך להיות אחר כך קל. אז איך אומרים, שהשם יעזור, שאנחנו נעשה רק סיכום לדברים, מה אנחנו למדנו פה. כן, רק... אני רוצה רק לסכם, תזכורת. שנייה. יוסף מנצח את אשת פוטיפר בכוח הכרת הטוב, שבא לו מהחינוך אצל יעקב, גם האחים שלו היו מצוינים במידה הזאת. מי שהוא לא מכיר טוב לבני אדם, חלילה סופו לכפור גם בטוב שהקדוש ברוך הוא עושה. המידה הזאת של כפיות טובה, היא לוקחת מהאדם את כל הזכויות הטובות שהוא צריך לקבל מאת הקדוש ברוך הוא, או שהיא דוחה אותם, שהם יבואו קצת יותר מאוחר. צריך להראות ברבים שאנחנו לא כפויי טובה, זה פרט שלא הדגשתי אותו, אבל אתה רואה שהקדוש ברוך הוא מבקש במצוות ביקורים, וענית ואמרת בכל רם. למה בכל רם? שלא ייראה שאתה כפוי טובה. וזה הסביר למה האחים של יוסף היה כל כך חשוב להם להגיד, מה פתאום, מה פתאום, אנחנו לא, והתחייבויות. מכיוון שזה צריך להיראות גם לאחרים. זה לא רק משנה מה אתה מרגיש בלב. אני יהודי בלב, אני מכיר טובה בלב. לא, זה צריך לבוא החוץ. אני רק אסיים את הקטע. ובענייני כפיות טובה, באשם, הקדוש ברוך הוא, חומרים, יכול להבליג, אפשר לחכות 40 שנה גם כן, אבל אצל בני אדם אי אפשר להמתין. כפוי טובה עלול למצוא מיצרים וגבולים בחיים שלו, גבולים יתרים בחיים שלו. לפעמים הטובה מתעכבת ולא באה. אתה צריך להתרחק מכפויי טובה, כי זה מחלה מדבקת. משום שאתה מתחיל לשמוע כיתורים וכאלה, אתה מפעיל את המנוע שלך גם כן, זה קורה מאליו וממילא. מי שמכיר הכרת הטוב, החיים שלו צומחים, הסביבה שלו צומחת, והכפוי טובה, החיים שלו והסביבה שלו נובלים. אסור להיות כפוי טובה למי שעשה לנו דבר טוב, אפילו אם הוא עשה גם רע. אבל על הטוב שהוא עשה, אנחנו צריכים לדעת לזה, זה פחות סיכום מעשי של הדברים. והמילה היהודית זה מילה הודיה, אז כל המות שלי זה הודיה. מודה אני, מתחילים באמת מודה אני, זה גם כן. אתה מתחיל מיד עם התנועה הזאת, התנועה הראשונה של הכרת הטוב. שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו, שאנחנו באמת נכיר. מודה על הגאולה האמיתית והשלמה. כן, ברגע שאנחנו מבינים ורואים את הדברים נכון, אז הכל... הכל נתפס בצורה אחרת, גם אצל הקדוש ברוך הוא, הכל נתפס אחרת.